תפילת החברים. בורא אהוב, בהתכנסות זו אנו מבקשים להגיע לחיבור בינינו, ושכל ניצוץ בליבנו יצית, וביחד להבה גדולה שתסיר עבירות המופיעות בדרך. אנא, מבקשים להרגיש נוכחותך בקרבנו, ושתכסה אותנו יחד באהבה, אחווה וידידות, ובכך יומתקו הדינים, והרחמים יתגלו בעולם. אנו מבקשים שלכנס העומד לפנינו, הכלי יהיה ראוי ומוכן. אפשר לנו ועזור והפוך כנס זה למוצלח ונשמח אותך.